טוב, אז ביקשתי ממנוס לבנות לי משחק פאקמן, וזה מה שהוא בנה. הוא גם פיבלש את המשחק הזה עבורי, ואני יכול לשחק בו. אני לוחץ על התחל, והנה יש לי פה משחק פאקמן, שאני משחק, ממש מזכיר את המשחק המקורי, והמשחק הזה מפובלש וכל אחד יכול להיכנס ללינק ולשחק בו. ביקשתי ממנו גם לתת לי המלצות לכרטיסי מסך, ושאני אדע מה הכי משתלם לי, איזה כרטיס מסך הכי משתלם לקנות, כמה שיותר ג'יגאבייט VRAM, כי אני רוצה לעשות AI. אז הוא עשה את כל המחקר עבורי. בסוף הוא גם שאל אותי אם אני רוצה ליצור איזשהו אתר, שהוא ייצור לי אתר שמסביר את כל מה שהוא כתב פה, את כל התשובה. זאת אומרת, אם לצורך העניין, היה פה איזשהו שלב שהוא הביא לי את כל המידע הכתוב, ואז הוא שאל אותי אם אני רוצה שזה יהפוך לאתר, ואז אמרתי לו שכן, אז הוא כתב את זה אוטומטית, turn your creation into a website and deploy it permanently, זה הוא כתב לעצמו, ואז הוא בעצם הלך ויצר לי את כל האתר הזה. אז אם אני לוחץ פה, אני מגיע לאיזשהו אתר, שהאתר הזה מפובלש כמובן באונליין, מי שרוצה יכול להיכנס אליו, ואתם רואים, הוא פשוט לקח את כל המידע, וסידר לו אותו יפה בתוך אתר, עם הכרטיסי מסך הרלוונטיים שהוא מצא, עם היחס מחיר ביצועים, ניתוח היחס, טבלאות מסודרות, כמה עולה לי ג'יגאבייט VRAM אחד, אם בהתאם למחיר של אותו הכרטיס מסך, איזה כרטיס מסך הכי כדאי לי לקנות, ולמה וכמה, ובסוף יש גם המלצות לפי תקציב, והמלצות מותאמות אישיות, ממש מביא לי את כל המידע בצורה מאוד יפה, מונגשת דרך אתר. אז זה מנוס, אם אתם רוצים לדעת איך כל זה קרה, תמשיכו לצפות בסרטון. שלום לכולם, אני אור. מסתבר שחברת מנוס, שהיה להם הייפ מאוד גדול באפליקציה שלהם, פתחו עכשיו את ההרשמה. זאת אומרת שאם אתם תרשמו בגוגל מנוס ותיכנסו לאתר שלהם, אז יהיה לכם פה אפשרות להירשם. אז עשיתי רגע לוגד אאוט, ואתם רואים פה, יש לכם try מנוס, ואתם עושים, אתם עושים join the waitlist, שמים את האימייל שלכם, אוקיי? לדוגמה or@gmail.com, ואתם כותבים פה, מחרטטים פה איזשהו משהו, וזהו, ועושים send, ואחרי בערך שעה, שעתיים, אתם תקבלו אישור במייל שאתם יכולים כבר להתחבר. אז אני כרגע לחצתי פה על הכפתור של ה-sign in, ואני מתחבר עם הגוגל שלי. אוקיי, אני מחובר, וזה האמת פעם ראשונה שאני רואה את המסך הזה. בואו נראה מה האפשרויות שלנו פה. אז אני לוחץ על new task, create a new task to get started. new task, אוקיי? ו-give Manus a task to work on. היי. אני רוצה לקנות כרטיס מסך למחשב שלי. יש לי דסקטופ PC. איזה כרטיס מסך הכי כדאי ומשתלם לי לקנות? אני רוצה כמה שיותר ג'יגאבייט VRAM כדי שאוכל לעבוד עם מודלים של AI לוקלית על המחשב שלי. מה המחירים? אשמח לדעת גם מה המחירים. שלח. בוא נראה. Manus will send you notification when the task is completed. אני לא רוצה כרגע. ונראה שהוא מתחיל לעבוד. Thinking. סבבה. הוא עדיין רץ. יש פה איזשהו משהו. מה זה? בוא נפתח את זה. נראה שהוא רץ בתוך איזשהו קונטיינר או טרמינל או מכונה וירטואלית כלשהי. הוא יצר תיקייה והוא קרא לה חיפוש GPU, חיפוש כרטיס מסך. הוא יצר פה todo.md, כנראה כל מה שהוא צריך לעשות בעצם. והוא מתחיל לעבור על המשימות שהוא רשם לעצמו. זה מה שהוא ייצר, זה התיקייה שהוא ייצר, סבבה. זה הקובץ שהוא יכין עם המשימות שלו. חיפוש מידע על כרטיסי מסך, מחקר על VRAM, השוואת מחירים, ניתוח יחסי, ניתוח יחס מחיר ביצועים, שזה כאילו ה-value for money, סבבה. יצירת רשימת המלצות עם מחירים והצגת הממצאים למשתמש. מגניב. אחרי זה הוא חיפש באינטרנט כל מיני כרטיסי מסך הכי טובים. חיפש על כמות ה-VRAM שלהם. מגניב. הוא עושה jump to live. בואו נראה מה זה עושה. הוא ממש לוקח אותנו
לחיפוש שהמודל הזה מבצע עכשיו באינטרנט ברגע זה, כאילו מה הוא כרגע עושה. נראה שהוא כרגע מסתכל על איזשהו אתר שמסביר על GPUs או משהו כזה. ממש זה כאילו בן אדם גולש ועושה ומחפש וכולי. יפה, אני יכול גם לקחת שליטה ואולי לגלוש לאתר אחר או לעשות דברים אחרים, אבל אני כרגע לא עושה את זה, אני נותן לו לזרום עם עצמו עד שהוא יציג לי איזושהי תשובה. אתם רואים סקרולינג דאון, כאילו גולל למטה במסך, ממש, כאילו סקרולינג דאון, גולל וכולי. מגניב לגמרי. בואו ניתן לו לסיים. אני רואה שהוא כרגע מסתכל על NVIDIA H100. אני בינתיים עושה עוד New Task, ואני כותב לו מה השעה כרגע בישראל. סימן שאלה. בואו נראה מה הוא אומר. השעה כרגע בישראל היא 5:55 אחר הצהריים, זה לא נכון, השעה 3:30. משום מה, כמעט שום מודל AI לא מצליח לתת לי את התשובה הנכונה. אוקיי, סבבה. אני עושה לו New Task, ויש לי פה כל מיני אפשרויות. אז אני אשאיר את זה כרגע על Featured, אני יכול גם לצרף לו תמונות וקבצים. יש לי פה תמונה של המשחק פאקמן, בוא נעתיק רגע את התמונה הזאת, ואני אגיד לו, תבנה לי בבקשה את המשחק הזה. ניתן לו לרוץ. כרגע הוא משתמש בטרמינל כדי להריץ כל מיני פקודות אני מניח. בואו נחזור לראשון. הראשון עדיין עובד. בואו נסתכל עליו בלייב. Working. עדיין מחפש כל מיני מידעים על VRAM וכולי. נחזור לשני. הוא כבר מתחיל לרוץ. הריץ פה איזושהי פקודה. יצר פה דרישות למשחק. מגניב. יש פה כפתור use Manus Computer, שמש במחשב של מנוס. אז בואו נעשה את זה לדוגמה עם בראוזר. You are about to use Manus Computer. When finished, please inform Manus of your changes to help it work effectively. בואו נעשה use. הוא פתח לי פה איזשהו אתר, בראוזר. הוא מראה לי פה את המחשב עצמו שמנוס רץ מתוכו. את המכונה הווירטואלית כביכול שמנוס רץ שם, האג'נט. שזה מגניב וטירוף. כרגע אנחנו נמצאים פה בווב. אני יכול תאורטית לגלוש לכל מיני אתרים. אני אגלוש נגיד ל-ynet. אני לא יודע איך זה בדיוק יעזור לו כדי להיות יותר טוב ולעשות את המשימה שלי בהצלחה, אבל יש פה איזשהו מחשב שהוא רץ איתו. בוא נעשה exit, ואני אמור להגיד לו you can continue. נראה שהוא כבר ממשיך בכל מקרה, אז אני לא כותב לו את זה. מגניב שאפשר להשתלט לו על המחשב ולעזור לו ולעשות כל מיני דברים ביחד איתו. הוא עדיין רץ. נחזור לראשון, גם פה בקשר לכרטיס מסך הוא עדיין רץ ועובד. נראה שהוא כבר... זה דרישות VRAM, קובץ כלשהו שהוא בונה, מגניב. תקשיבו, הוא לוקח את המשימה שלי ברצינות, הוא לא מחרטט, כמו שאר המודלים או האג'נטים כביכול שראינו. ראינו את פרוקסי, ראינו את כל מיני חברות, ראינו את בראוזר יוז, כל מיני חברות שזה ממש משחק ילדים לעומת הדבר הזה. טוב, בואו נראה, חכה. יפה, זה כבר הבקשה השלישית שלי. רציתי שהוא יבנה לי סתם איזשהו משחק כמו משחק סנייק כזה, והוא אומר לי, you have reached the maximum daily usage. זאת אומרת, יש לך ביום 3, כמה עשינו פה? 3-4 שאילתות, וזהו. אתה רוצה, תשתמש מחר. אוקיי, אני משתמש חינמי, אז הגיוני שיהיה פה רק 3-4 שימושים ביום. אז אני יכול לסגור את זה. ונחזור לשתיים הראשונים. זה כבר רץ 10 דקות, זה רץ כבר 4 דקות. תשימו לב שבגלל שאני משלם ל-ChatGPT, יש לי את האפשרות של ה-Deep Research. זה נחמד, אבל זה לא מנוס. כי במנוס יש לך ממש מכונה שרצה, והוא מריץ פקודות, והוא עושה דברים, והוא יכול להריץ קוד, והוא יכול להריץ שרתים, הוא יכול לעשות הרבה דברים, כי זה ממש קונטיינר של מכונה וירטואלית, ולא סתם איזשהו agent שהולך ומחפש באינטרנט ומחזיר לך תשובות. בואו נפתח את הלייב שלו, נראה מה קורה פה. הוא עדיין גולש פה בכל מיני אתרים שקשורים לכרטיסי מסך. אני מניח שהוא אוסף נתונים. אנחנו רואים פה טבלה של כל מיני כרטיסי מסך.
איפה הטבלה הזאת נעלמה? אני רוצה לחזור אליה. אוקיי, הנה חזרתי אליה. טוב. הוא כרגע פה, באתר הזה. בקשר לבנייה של המשחק, אנחנו רואים שהוא יוצר פה כל מיני קבצים. אינדקס HTML, סטייל CSS, JavaScript, עוד JavaScript, הפאקמן, הגוסט, שזה כאילו הרוחות רפאים שרודפות אחרי הפאקמן. ממש הוא לוקח את זה ברצינות. כמו שאתם רואים, הנה קוד לדוגמה של גוסט TS, שהוא כרגע עובד עליו. יש לי פה אחד, אני לא יודע מה זה אומר, בוא נראה. מה זה אומר האחד הזה? כעת אני עובד על יצירת לוח המשחק והמבוך בהתאם לתמונה שסיפקת. אעדכן אותך בהמשך ההתקדמות. אוקיי. סבבה. פה לדוגמה אנחנו רואים שהוא קיבל איזשהו שגיאה בדפדפן או משהו, והוא אומר, no need to worry, I will handle the error on its own. זאת אומרת, אני אטפל בארור הזה בעצמי. שזה משהו שאנחנו לא רואים בדרך כלל באנג'נטים אחרים. הוא נתקל באיזשהו שגיאה, משהו שהוא לא מצליח להריץ, זהו, הוא נתקע. הוא צריך שהמשתמש יעזור לו וכולי. פה נראה שהוא הולך להתמודד עם זה לבד, נחכה ונראה. והוא באמת נראה שהוא יתמודד עם זה, כי הוא המשיך, והוא כרגע ממשיך במשימות שלו. אנחנו כבר רבע שעה לתוך האירוע של השוואת כרטיסי מסך. 9 דקות בתוך הבניית משחק פאקמן, וכן, רבע שעה בתוך החיפוש כרטיסי מסך. אנחנו ממשיכים להמתין. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו. כמה זמן עבר? 17 דקות. Manus has completed the current task. מגניב. ואפשר ליצור את היצירה הזאת עם אתר אינטראקטיבי. בואו נעשה create web page. פה בצד ימין הוא נתן לנו את כל מה זה? preview של איזשהו משהו. אוקיי. פה הוא מציג לי כביכול את כל מה שיצא לו. אבל לא ברור לי איך אני משתמש או קורא את זה. אז בוא נראה. גבוה. לא יודע מה הקשר. להלן הממצאים של וירם עם דגש על AI. שלום, השלמתי את המחקר מקיף וכרטיסי מסך, סבבה, בלה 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 בלה. הוא נתן לי פה כאילו את כל התשובות. האם תרצה מידע על אחד מהנושאים הבאים? יש פה את כל הקבצים. אוקיי, פה ביקשתי ממנו להפוך את זה לאתר, ונראה שהוא כרגע עושה את זה. נראה שבינתיים אני קורא את ההמלצות שלו, כאילו בטקסט. אני רואה שהוא המליץ על RTX 4090, מחיר של $1,600, 24 ג'יגה בייט של וירם, יחס מחיר ביצועים מצוין. אחרי זה הוא דיבר על RTX A6000, זה כבר עולה $5,000, ואתה מקבל 48 ג'יגה בייט. אחרי זה הוא דיבר על NVIDIA A100, שזה כבר כרטיס מסך מטורף, מן הסתם עם 80 ג'יגה בייט וכו' וכו'. אני רוצה לראות את האתר שיוצא לנו. עד שזה קורה, בואו נלך לפה. פה הוא עדיין עובד לגבי הבנייה של המשחק. שתבינו, משחק סנייק הוא כבר כמה זמן? 20 דקות בונה אותו. לא סנייק, סליחה, פאקמן. 20 דקות בונה אותו. זה טירוף. אם המשחק לא יוצא ברמה גבוהה מאוד, אני אהיה מאוכזב, כי 20 דקות זה הרבה. אוקיי, נראה שהוא יצר את המשחק פה. לא משחק, סליחה, את האתר של ההשוואות כרטיסי מסך. והוא שואל אותי אם הוא יכול להעלות את זה לאינטרנט. לפני שאני עושה לו accept, אני רוצה לראות אם אני יכול לראות את הקובץ הזה עצמו. אז בואו ננסה להיכנס לפה. אני יכול להשתלט על המחשב, נראה לי. אני יכול לראות את הטרמינל? לא, אני יכול לראות רק את הבראוזר. זה לא עוזר לי. זה exit. אוקיי, אז יכול להיות שאני לא יכול לראות את הקבצים במחשב עצמו שהוא רץ ממנו. בואו נעשה פשוט accept. כי זה לא מידע רגיש, אין לי בעיה שהוא יהיה כרגע באינטרנט. נראה שהוא מעלה את זה לאיזשהו משהו נקודה מנוס נקודה ספייס. כנראה שזה דומיין שלהם. אוקיי, והוא העלה אותו לפה. זאת אומרת שאם אני פותח את הקישור הזה, הנה, פורסם בהצלחה בכתובת בלה בלה בלה.
אז אם אני אפתח פה את האתר הזה, בואו נעשה paste, enter, לאן הגעתי? מדריך כרטיסי מסך, מגניב. מבוא, דרישות, השוואת כרטיסי מסך, יחס מחיר ביצועים והמלצות. זה בעצם אתר אחד גדול, לא כזה גדול, שמכיל את כל המידע מהמחקר המקיף שהוא עשה לי באינטרנט, ומכל ההמלצות וכל הדברים שהוא כתב שם, אתם רואים? הוא ממש הביא לי אתר שמראה את כל הנתונים. פה לדוגמה הוא אפילו הראה לי, והוא חישב את זה בעצמו, והוא אמר, תשמע, אם יש לך מודל של 70 מיליארד פרמטרים, בוא נתחיל אפילו מ-13. 13 מיליארד פרמטרים, אתה צריך כמות VRAM 8 ג'יגה. 13 מיליארד פרמטרים, אתה יכול להריץ על כרטיס מסך עם 30 ג'יגה בייט של VRAM. ואם אתה רוצה כבר להריץ מודל גדול יותר של 70 מיליארד פרמטרים, אתה צריך כרטיס מסך עם VRAM של 168. נשמע לי קצת, הוא לקח כאילו, הוא טיפה הגזים במספרים, זאת אומרת, במקום 168 הייתי אומר אולי אפילו 50, 60, 70 אמור להספיק, 70 ג'יגה בייט, אבל נזרום איתו. אז אם אני גולל טיפה למטה, אנחנו רואים את הניתוח של יחס מחיר ביצועים, בעצם כמה עולה לי ג'יגה בייט של VRAM, ואנחנו רואים פה ש-NVIDIA H100, 80 ג'יגה בייט, הוא רשם פה נמוך, יחס מחיר ביצועים, וכאילו הכי משתלם לי לקנות ה-RTX 4090. אתה מקבל פה כביכול 24 ג'יגה בייט של VRAM, ואתה משלם רק $66 לג'יגה בייט, או סך הכל $1,600 על הכרטיס. פה אתה מקבל כבר 32 ג'יגה, אבל זה כנראה לא משתלם, מכיוון שהמחיר פה הוא $2,000. לפי הטענות שלו, זה הטענות שלו. נותן פה עוד איזשהו גרף השוואה, המלצות, נחמד, ממש נחמד. נחזור למנוס ונראה, אז כל הדבר הזה בעצם לקח לנו בערך 20 דקות. אחרי זה היה לנו את הבקשה שלנו לייצר את האתר הזה, שלקח עוד איזה 5 דקות. נחזור לבנייה של המשחק. גם זה לקח בערך 20 דקות. ובסוף, אוקיי, יהיה פה בעצם בפאבליק נטוורק, עוד פעם חשוף לרשת החוצה, יהיה איזשהו סרוויס. האם אתה מסכים? בוא נגיד לו שאני מסכים. מה אכפת לי? זה לא מידע עכשיו רגיש שיש לי בעיה שיחשף החוצה. כמובן שגם אם היה לי מידע כזה רגיש, לא הייתי נותן אותו לשום AI שהוא בווב. לא ל-ChatGPT, לא למנוס, ולא לפרפלקסיטי, ולא לקלוד, ולא לאף אחד. אם יש לי מידע רגיש, אני עובד איתו רגיש. אני עובד איתו לוקלית על מחשב שלי, עם תוכנות כמו עולמה וכו', שזה רץ אצלי במחשב ולא יוצא החוצה לשום מקום. וגם אז, אם אני פרנואיד, אז דיברנו על זה כבר, אפשר לסגור את הכל בתוך איזה VM, קונטיינר, שאין לו גישה לאינטרנט וכו'. נראה שהוא סיים, יש לנו פה את ה-V הירוק הזה, ואתה מוזמן לשחק במשחק וליהנות ממנו, והוא נתן לי פה לינק. מה זה הלינק הזה? הוא לקח אותי עוד פעם למנוס ספייס, לדומיין שלהם כביכול, והוא קרא לזה ZQBRI, לא יודע מה הקשר, אבל סתם איזשהו שם זמני כנראה, שקשור איכשהו לחשבון שלי, ואני יכול ללחוץ על התחל, בואו נראה מה קורה. בום, יש לי פה פאקמן, למעלה, למטה. המשחק נגמר, שחק שוב. לא עובד. אם אני עושה רפרש, אז אני כן יכול להתחיל לשחק. והוא רושם להשתמש מקשי החצים כדי לשלוט. אז אם אני לוחץ למטה, הוא עד הסוף למטה. ימינה, עד הסוף ימינה. וככה זה באמת הפאקמן המקורי, אם אני זוכר נכון. ממש דומה לפאקמן המקורי. נעשה רגע רפרש. התחל. פאוס, יש לי גם כפתור פאוס. מגניב. יש לי פה שלבים, חיים, C, ניקוד. בוא נראה אם הניקוד עולה. אני לא רואה שהניקוד עולה. אולי רק אם אני עובר את השלב אז הניקוד עולה. מה אתם אומרים? בואו ננסה לסיים פה את המשחק, למרות שהחבר'ה פה רציניים עליי. טוב, זה יהיה קשה לסיים את זה. מגניב, אז הוא בנה לי את הפאקמן, תקשיבו, אני בניתי כמה פאקמנים בכמה מודלים, זה רמה אחרת. הוא ישר הבין איזה משחק אני רוצה, פשוט בנה לי אותו. אני מאוד אהבתי את מה שיצא לי פה. אז זה היה מנוס, אתם מוזמנים להירשם, זה בחינם כרגע, בהתחלה זה היה בגרסת הבטא, ורק אנשים שהזמינו מראש, או חברים שהזמינו חברים, יכלו להשתמש בזה. עכשיו נראה שהם פתחו את זה להרשמה, אז אם אתם רוצים להירשם, כמו שאמרתם, נכנסים למנוס.im,
פה אתם עושים try manus, פה אתם עושים join the waitlist, פה אתם נותנים את האימייל שלכם, חרטטים פה כמה מילים, וסאבמיט. אחרי בערך שעה-שעתיים תקבלו אישור באימייל שזה מוכן, ואחרי שקיבלתם אישור שזה מוכן, ככה זה ייראה. מייל ההזמנה, אתם לוחצים על try manus, ומתחברים עם הגוגל שלכם, ואתם יכולים כבר להתחיל להשתמש. אז אני הייתי אור, אם אהבתם את הסרטון הזה, תעשו לייק, מוזמנים לשתף אותו עם חברים ומשפחה, שיהיה לכם המשך יום טוב.